היא. מה שאני יכולה להגיד למי שמתלבט אם להצטרף להכשרה, זה שני דברים. אחד, תשאל את עצמך את השאלה למה אתה מתלבט. כי עצם ההתלבטות זאת אומרת שמבפנים זה כבר משהו שמדגדג וקורה לך. כי גם לי היו את ההתלבטויות האלה בהתחלה. מה עכשיו? קערות? אני? מוזיקה? זה לא בשבילי, אני בקושי יודעת לשיר, מה פתאום אני? לשים את כל המה אני ומה אני חושבת על עצמי בצד. והדבר השני שאני יכולה להגיד, כאילו אחד, אני אומרת, אני מדייקת את זה, זה אם אתה מתלבט, כנראה משהו מדגדג לך ויש משהו שחוסם אותך, אוקיי? והדבר השני זה שיש פה משהו שהוא אחר, ואני חוויתי בשנים האחרונות, בשש שנים האחרונות, חוויתי המון שיטות. למדתי המון שיטות. כולם באמת מדהימות ונהדרות, אין לי מה להגיד, כל שיטה היא נהדרת. אבל פה אני חושבת שזה מביא משהו אחר. וזה מביא משהו אחר דווקא לא לאלה שהם תמיד אנשי רוח. אני לא באה מעולם הרוח. אבל השיטה הזאת הצליחה ליצור את החיבור עבורי בין החומר ובין הרוח ולדייק את הדבר הזה. ובקלות, אבל עמוקה, לאפשר לזה לצאת ולקחת את זה הלאה ולתת את זה לעולם. זאת המתנה. כאילו, בא לי להגיד, בכלל אל תתלבטו, מה יש להתלבט? כאילו, איזה התלבטות יש פה? אם זה נקראת לפה, תבוא לפה. זאת גם הזדמנות לכל אחד לעשות את הניקיון הביתי הפנימי שלו. קשה לי לראות מישהו שהולך לסייע לאנשים אחרים עוד בטרם הוא עשה איזה ניקיון פנימי של עצמו. אז זו הזדמנות לקבל את הגם וגם הזה. גם לקבל עבור עצמך וגם לקבל את הכלים שתוכל לתת אותם הלאה. זהו, כאילו זה מתנה ענקית.